שלום לכולם, והיום בטיפ השבועי נלמד איך מוסיפים את דוקו טיווי לאנשי הקשר בגוגל. הרבה פעמים המיילים שאנחנו שולחים לכם מגיעים לתיבת הספאם, וככה אתם לא רואים אותם ואתם מפספסים את המיילים שלנו, וזה חבל מאוד. כדי להתגבר על זה, מומלץ להוסיף אותנו לאנשי הקשר בגוגל. אני אראה לכם עכשיו איך לעשות את זה בקלות, בכמה צעדים פשוטים. אתם יכולים לעשות את זה ביחד איתי, תוך כדי הסרטון או אחריו. אז קודם כל ניכנס לדף הבית של גוגל. זה דף הבית של גוגל. בפינה השמאלית העליונה יש כפתור עם 9 נקודות. הכפתור הזה נלחץ עליו, נרד קצת למטה ונראה כפתור אנשי קשר. נלחץ עליו והנה כאן נמצאים אנשי הקשר שלכם בחשבון הגוגל. נלחץ בצד ימין יצירת איש קשר, וכאן אנחנו כותבים את הפרטים. שם פרטי, דוקו טיווי. באימייל נזין את כתובת המייל של דוקו טיווי, שהיא doco.tv2020@gmail.com. נלחץ על שמירה וזהו, שמרתם אותנו במועדפים, ויותר אתם לא תפספסו את המיילים שלנו. אם אתם רוצים לחפש את המיילים ששלחנו לכם בתיבת המיילים שלכם, זה גם פשוט מאוד. אתם יכולים לרשום בשורת החיפוש הזאת במייל את השם שהזנתם, דוקו טיווי. נלחוץ על לחצן החיפוש או Enter במקלדת, וככה תראו את כל המיילים שקיבלתם מאיתנו. להתראות בטיפ הבא.